קצה מספר אחד. יהיה לך זמן, עד שהם תארגנו גם, זה בדיוק הזמן. קבלו, אנחנו לקחנו יותר דרומה, קחו צפונה. יאללה, אני נוסע לכיוון שלהם, אני טס לכיוון שלהם. אוקיי, נשמע טוב. אוקיי, זוג מטאות, 25 ועוד 11 ועוד איזה שלישי אחד שמופיע בגובה 10. בסף לקחתי 350. הם הלכו גבוהים. בוא נעיד קצת, אני לפניך. עם הקשר העת. אוקיי, אחד די מזר. נכנס לצד ימין שלך. אני בכוונה הולך להתעלם מהמטרה בגובה 11 לאחד הזוג. שימו לב, זוג שלנו נעלם, הם כנראה צללו מאחורי ההרים. שיקח אותם ניקו. חזור שנית. אתה רוצה שאני אחפש אותם ואקח אותם? אחד מופיע עכשיו, אחד מופיע. כרגע לא, אנחנו לא ניכנס, אנחנו נחכה עד שניים שמגיעים ממזרח. אסף שמאלה ל-270, מתיישר גובה 15. מתעלם בהם כרגע. הם ינסו לבוא אחרי לפידתי. ואני אברח לכיוון דרום. אופה, שניים מופיעים. דרום מערב. גרמפי, אתה עובד על אלה מצד ימין? אני עובד על שתיים, שאחד בגובה 29 והשני בגובה 11. מקום עובר מלא? על הקדימה. אנחנו גם... ניקו לביף, אני במצב ירי טוב על אחד המטרות שלכם, האם אני רשאי לראות? חיובי, אנחנו רשאים, לא צריך לבקש אישור. קיבלתי פוק 3. אני נעול גם על המטרה גובה 28 מיד. דימה ימינה. פוק 3 פעמיים, שובר ימינה. שימו לב שמצערים. דפנסיב. תלמיכו באו שניים אחריהם. פוק 3-28, אירוע להם התייחסים. אסף וויס, אנחנו נכנס לשניים האחוריים, בשניהם בגובה 14-15. פה, מאחורי גם פי. יותר מהר, יותר, תהדק את הפנייה כי נועלים עליך. רמפי חזר. לי יש בגובה 29 בעמדה מאוד נוחה. דימה, קח את השמאלי, גובה 13. טוב, חטפתי. רמפי, דבר. דימה, לוקח שמאלי, קח ימני. דימה, גובה 11 שלי, 14. קופי לקחתי ויפוקס 3 על הזוג שבגובה 15. זרקתי נתיקים. פוקס 3 נוסף, קרנק שמאלה. זרקתי נתיקים. גם אני אריץ שני טילים, מנתק. אם אני פוקס. טיל עליי, פוקס. רמפי תפסתי איתו בגובה 30. אוקיי, ויף מבצע עוד שני פוקס 3 על השניים האלה. הגנתי חזרה. הגנתי. רמפי דבר איתי, נתן דבר.
על זה שמגיעים לגובה. ביף מושך הגנתי לכיוון מזרח. דימה חזרה. חבר'ה, דברו. אני בחוץ. אני מחפש אותו. נחפש אותו. אוקיי, גרמתי עליו באחד גובה 11, נעלם לי. כאן גם לי. ביף מושך שניים לכיוון מזרח, מספר שתיים. יש עוד אחד בגובה 9. אני מושך שניים אחריי בגובה 3 עוד פוקס אליו, כמו גנתי. פוקס שלה שלו. ספלאש. ספלאש. נפלתי. קופי. יש עוד אחד? יש מצב, לא יודע. יש עוד אחד פה. יש עוד אחד בגובה 0.5, אני יוצא החוצה. מי איתי? גם יוצא החוצה. החוצה ליד. אני חוזר עליו. אוקיי, יש באמת אחד, 15 מייל. נשאר לי רק היטר. מי שאתה רוצה בקרה? אם מישהו יש לו משהו יותר טוב מהיטר. יש לי עוד פוקס אחד ארוך. איך מסתכלים ש... לא נדבר בטים ספיק, חבר'ה. תמשוך אותו החוצה אם אתה יכול, מהערים. נועל אותי. אוקיי. אני בכיוון הים מתארגן עליו. אוקיי, אני חוזר לים. הוא 5 מיילס מאחוריי. תמשוך, תמשוך אותו. מי בגובה 12? אני גובה 10, אני מסתובב עליך. אני. תפתחו אחד צפון, אחד דרומה. תפתחו. נתנו אצלך בתוך. נפלתי. אוקיי, אני מערב... רומא. מישהו פה? אני איתו, אני איתו. גם כי הוא כרגע... להסתובב? כן, תסתובב עליו. קיבלתי, אני רואה אותו בגובה 7. יובי, הוא... בגובה... דפנסיב, כך.